עצמאים, 460 אלף איש שסוחבים את המשק הישראלי על הגב, אנחנו משלמים הכי הרבה בכל מקום, במיסים, אנחנו משלמים הכי הרבה בביטוח לאומי, אנחנו משלמים הכי הרבה בעמלות, בריביות, בהלוואות, ומה מקבלים בתמורה? פשוט כלום. נמאס לעצמאים, משנים את החוקים. נמאס לעצמאים, משנים את החוקים. המדינה לא מכניסה את היד לכיס על מנת לדאוג לציבור שלנו. אנחנו דואגים לעצמנו לאבטלה, אנחנו דואגים לעצמנו לעתיד, אנחנו בעצם דואגים שהעסק יצליח, אנחנו דואגים לסחירים שלנו, שזה מצוין שהמדינה מאוד דואגת לתנאים סוציאליים לסחירים, אבל מה עם אותם חמורים שמעסיקים אותם, שפשוט עומדים לקרוס? באוגדן שלנו יש שני חלקים. החלק הראשון עוסק בתיקוני חקיקה בתחום המיסוי והחיסכון ארוך טווח. אגב, התיקונים האלה כמעט ולא עולים למדינה כלום, אבל הם יכולים לשקם לחלוטין את מצבם של העצמאים. החלק השני זה חוקים סוציאליים שכבר התחילו לעבור בכנסת הנוכחית. הם נתקעו, כי הנושא לא באמת מעניין מישהו, אבל אנחנו כאן לעשות את השינוי ולדחוף את האוגדן הזה. זה הזמן הנכון, יש תקציב, יש דיונים, זה הזמן.